שלום צופים יקרים, שמי יוסי מאירסון, אני פסיכולוג קליני ויושב ראש האגודה הישראלית להיפנוזה. תוכנית זו היא אחת מסדרת התוכניות על היפנוזה בהם אחשוף אתכם לעולם המרתק של היפנוזה ובמיוחד ליישומים שיש להיפנוזה בתחום של רפואת שיניים, פסיכותרפיה ורפואה. בדרך כלל כשאנשים שואלים אותי מי מורשה בארץ ללמוד ולעסוק בהיפנוזה, אני עונה שמי שמורשה בארץ זה רופאים, פסיכולוגים ורופאי השיניים. ולעיתים אני שומע שאלה, רופאי השיניים? בדיוק בשביל לענות על השאלה הזאת, מה לרופאי השיניים ולהיפנוזה, ומה רופאי השיניים עושים כשהם עוסקים בהיפנוזה ברפואת השיניים, כמובן רופאי שיניים מורשים לעסוק בהיפנוזה, הזמנתי לאולפן את דוקטור ניר עוזיאל, שהוא רופא שיניים ומרצה בבית ספר לרפואת שיניים באוניברסיטת תל אביב, במחלקת מדעי התנהגות. שלום ניר. שלום וברכה יוסי, אני שמח שהזמנת אותי לכאן, כדי שאני אוכל להעביר את התחום של היפנוזה ברפואת שיניים, שהוא תחום מאוד מאוד חשוב ומאוד משמעותי לדעתי היום. כן, אני חושב כך, אבל הרבה מאוד מהאנשים לא יודעים שיש רופאי השיניים שהם מורשים לעסוק בהיפנוזה ועוסקים בתחום הזה. אבל לפני שנבהיר את התחום הזה, רציתי להתחיל בשאלה אישית אליך. איך בכלל הגעת לתחום של היפנוזה? איך הגעת ללמוד ולעסוק בהיפנוזה? האמת היא שהשאלה היא מאוד מעניינת, כי הגעתי לזה לגמרי בטעות. לאחר שסיימתי את הלימודים, זמן קצר לאחר מכן, שברתי את היד, ולא יכולתי לעסוק במקצוע שלי כרופא שיניים. ובין הקורסים שהיו פנויים באותה תקופה, היה קורס להיפנוזה. והלכתי לקורס הזה מתוך מטרה להוכיח לעצמי שהיפנוזה בכלל לא קשורה אליי, לא מתאימה לי ואני לא מתכוון לעסוק בה. מכיוון שבמהלך הלימודים ההיפנוזה עזרה לי קצת להשכיח מעט ולהפחית את הכאב שהיה לי בשבר שביד, וגם ראיתי שיכולה לעזור למטופלים שמגיעים לטיפולי שיניים, מאוד התחברתי לתחום הזה והתחלתי ואני ממשיך לעסוק בו גם היום בצורה מאוד אינטנסיבית. מעניין, הגעת לכאורה במקרה, אבל למדת גם מתוך התועלת האישית, ואחר כך מתוך ההבנה שזה בהחלט יכול לעזור למטופלים רבים. אז באמת פה נשאלת השאלה, איך רופא השיניים יכול לעזר בהיפנוזה בכדי לעזור למטופלים שלו? באיזה תחומים, באיזה כיוונים? קודם כל אנחנו צריכים להבין שכשרופא שיניים עושה טיפול שיניים, הוא לא מטפל רק בשיניים, הוא מטפל גם באדם שנמצא מאחוריהם. והכוונה היא שהוא מטפל... זה בכל... חידוש בשבילי. אוקיי. Okay. אני תמיד ממוקד בשיניים כשהרופא השיניים מטפל בי. אז אולי היה פעם כך, אבל היום הגישה היא מאוד, גם בבתי הספר הלימודיים, גם בארץ, גם בעולם, היא הרבה יותר אוריינטציה שמקשרת את העובדה שקיים אדם מאחורי הטיפול השיניים. תמיד הוא ישנו שם. והאדם שנמצא שם מגיע עם דעות, עם רגשות, עם אמונות, ועם הרבה פעמים גם עם פחד, בעיקר פחד מפני הכאב. והדרך שלנו היא בעצם לבוא ולטפל באותו מכלול שנמצא שם. עכשיו, זה המקום להדגיש שאנחנו מתעסקים בהיפנוזה רפואית, שמתעסקת ועוסקת בטיפול בשיניים בלבד, והמטרה שלה היא להפחית את אותו חשש שישנו במהלך הטיפול. אני רוצה רק להבהיר שמקובל היום, על פי מחקרים שמתבצעים על ידי פרופסור אילן האלי מאוניברסיטת תל אביב, שכ-20% מהאוכלוסייה חרדה מטיפול שיניים, וכ-15% לא ניגשת בכלל לטיפול שיניים. עכשיו, כשאני אומר שהיא חרדה, הכוונה היא שהם הולכים לטיפול שיניים רק כשכואב. מה זה רק כשכואב? כשהם מפחדים מהכאב יותר מאשר מפחדים מהרופא השיניים שבא ומטפל בהם. וכאן יש לנו דרכים שונות לבוא ולטפל בזה. למעשה, הפחד הזה הוא גורם להזנחה של חלל הפה, ויכול לגרום לכל מיני סיבוכים בריאותיים, אני מבין. נכון מאוד, הפחד הזה יכול לגרום לסיבוכים בריאותיים, יכול לגרום לנזקים בחלל הפה, שיכולים לפגוע לאחר מכן גם באזורים אחרים בפה, לאנשים שעוברים, שיש להם בעיות לבביות או שיש להם בעיות של השתלות. מאוד חשוב להקפיד על היגיינה אוראלית ולשמור על חלל הפה, ובהחלט אנחנו בשימוש בהיפנוזה יכולים לעזור, ואם תשאל אותי, אני יכול לתת לך ולהסביר לך הדרכים בהמשך שאנחנו יכולים לטפל. כשאתה התחלת להציג את הדברים בצורה כזאת, אז פתאום זה באמת הרבה יותר ברור איך רופאי השיניים יכולים, או אולי אפילו כדאי שישתמשו בכל מיני טכניקות וכלים, ביניהם ההיפנוזה, בכדי לעזור לאדם להרגיש נוח בטיפול הדנטלי. נכון מאוד, מה שאתה אומר הוא, ואני קצת ברשותך אתן לך קצת דוגמאות על הדרכים שבהם אנחנו יכולים לבוא ולהפחית את החרדה. אז אחת הדרכים היא, שאנחנו קודם כל יוצרים אווירה שהיא נעימה. האם זה חרדה או פחד?
ברפואת שיניים קשה קצת להבחין בין פחד וחרדה, כי יש פה שני יש מרכיבים. יש כאב, ויש אינוחות, ויש... אז הפחד, כשמדברים בכללי, פחד מדובר על משהו מאוד מאוד מקומי ומוגדר, שיש הפחד מפני הכאב והזריקה שהוא באמת קיים, וישנה חרדה שהיא משהו יותר כללי מפני הלא נודע והלא צפוי. וברפואת שיניים שני המושגים האלה, גם של פחד וגם של חרדה מעורבים, ושניהם קיימים בסטינג הטיפולי. ובשניהם אנחנו יכולים לבוא ולטפל על ידי, כמו שהתחלתי להגיד, ביצירת אווירה נעימה ונוחה בתוך המרפאת השיניים, ולאחר מכן על ידי שימוש בטכניקות שונות, שבהם אנחנו משלבים טכניקות מתחום מדעי ההתנהגות, כמו חשיפה הדרגתית לאותם דברים שמפחידים את המטופל, אם זה למזרק, אם זה לזריקה, אם זה לאותו מחדר שבעזרתו אנחנו עושים את הבדיקה בחלל הפה. בתוך אותה חשיפה הדרגתית, אנחנו משלבים המון פעמים תהליך של הרפאיה, של היפנוזה אצל המטופל. כשהרציונל שקיים מאחורי זה, הוא שמטופל שיכול לחוות חוויה נעימה, לא יכול בעת ובעונה אחת גם לחוות חוויה מפחידה. ואם אנחנו מצליחים לתת לו את ההרגשה שבה הוא נמצא במקום נעים ובמקום נוח, הוא יכול לבוא ולקבל את התהליך הטיפולי בצורה הרבה יותר קלה. במחשבה שנייה, אני חושב שהטיפול שלכם באדם שפונה לטיפול יכול כבר להתחיל משיחת הטלפון ואפילו מהכניסה לחדר הטיפולים מהרגע הראשון שאומרים לו שלום. אמנם זה לא טכניקות היפנוטיות פורמליות, אבל בהחלט הדרך שאתה אומר לו שלום ואתה יכול להרגיש נוח, אתה כבר יכול להתחיל להכניס אותו למצב היפנוטי. אני בהחלט מסכים איתך שמעצם העובדה שאני מקבל את המטופל, שאני קם לקראתו, שאני יושב לידו, כאשר הוא יושב לידי ולא שוכב בצורה שבה הוא מרגיש איבוד שליטה מוחלט, נותן את המטופל תחושה הרבה יותר נוחה, של הרבה יותר ביטחון, כאשר אנחנו מסבירים לו על הפרוצדורות ועל התהליכים, אם הוא מעוניין בכך, של מה שעומד לקרות, זה מפחיד בפניו בצורה משמעותית את התחושה של החרדה מפני הלא נודע, מפני המצלי. אז איך רופא השיניים מכניס מטופל להיפנוזה? אני יכול להגיד לך באופן אישי, לקח לי הרבה זמן עד שהצלחתי להירגע בכיסא של רופא השיניים, באמצעות היפנוזה עצמית, באמצעות עזרה, כמובן של רופא שיניים, שמצאתי רופא שיניים שיכל לעזור לי להירגע. אבל איך רופא השיניים, שיש בידיו כל מיני כלים שהם די מפחידים אדם מהשורה, יכול באותו העת, בלי המטוטלת ובלי להגיד תשב בנוח, להכניס את האדם למצב היפנוטי? אנחנו בשלב הראשון מבקשים אותו מטופל שמגיע, אם יש לו משהו שהוא אוהב, אם משהו שנעים לו, אם יש איזושהי אווירה שנוח לו להיות בתוכה. כשהמטופל בא ואומר לי שיש אווירה נוחה שבה הוא יכול להימצא, אני נותן לו את הכניסה לאותה תחושה, באותו תהליך היפנוטי שבטח אתה דיברת עליו או תדבר עליו בהמשך. ולאחר שהמטופל נמצא או בטיול בחוץ לארץ או בשפת הים, אם הוא אוהב את שפת הים, אני מתקדם עם שלבים נוספים. השלבים הנוספים יכולים להיות, למשל, למטופל שחרד ואומר לי, אני מפחד מכל מה שקורה במרפאת השיניים, אין משהו מוגדר. אני מבקש ממנו בדמיון לתאר מרפאת שיניים, לצבע אותה בצבעים שהוא רוצה לצבע אותה, את הכיסא שבו הוא יושב, שיעשה בצורה שבה הוא רוצה, בצבע שבה הוא רוצה, שיבוא ויחשוב על הדברים הרגועים ביותר שיכולים להיות לו. לאחר מכן אני שואל אותו אם הוא יכול לדמיין שיש רופא שיניים שבא ועושה לו בדיקת השיניים, האם בדמיון הוא בכלל יכול לחוות את החוויה הזאת. אם בדמיון הוא מצליח לחוות את החוויה שעושים בבדיקת שיניים, אני שואל אם אפשר להתקדם הלאה ולעשות בדמיון את אותו תהליך של הרדמה ואת אותו תהליך של טיפול, ואני רואה באיזה שלב המטופל קשה לו. יש מטופלים שלא מסוגלים בכלל לשבת בכיסא בדמיון אפילו. יש מטופלים שמסוגלים לשבת, אך לא מסוגלים לעבור את הטיפול בדמיון. יש כאלה שמסוגלים לעבור את ההרדמה, אבל לאחר מכן לא יכולים לבוא ולהמשיך. יש מסגרות אחרות שבהן אני עושה תהליך של הרפאיה, ובו אני מבקש מהמטופל לעשות משהו שמקובל בתחום ההיפנוזה כ-future projection. כלומר, אני שואל אותו, האם הוא יכול לדמיין מצב שבו השיניים שלו בעתיד יהיו מסודרות, שהן יהיו נקיות, שכבר יעברו את כל הטיפולים שהם צריכים לעבור. יש מטופלים שאפילו את התהליך הזה לא מצליחים. ורק על ידי אימון בדמיון ותרגול בדמיון של מה שהולך להיות, אנחנו יכולים בשלב מתקדם יותר לבוא ולעשות את התהליכים האלה in vivo, כלומר במציאות, כאשר המטופל נמצא בהרפאיה, שחשוב להדגיש שההרפאיה בשליטתו, ובכל רגע הוא יכול להחליט שהוא נמצא בה או שהוא לא נמצא בה. ורוב המטופלים, תאמין לי, בוחרים להיות בזה. מה שאני מבין ממה שאתה מספר, שבעצם כשמטופל מגיע לרופא השיניים, הוא לעתים קרובות יותר מתמודד עם חוויות דמיוניות של כאב או של קושי או של פחד, מאשר מה שבאמת קורה. כי בסך הכל הרבה מאוד פעמים הטיפול הוא עדין והוא נוח, והזריקה היא קטנטנה,
לא מורגשת כמעט, ויש הרדמה מלאה. זאת אומרת, הרבה מאוד פעמים אנשים שפוחדים מרופאי השיניים, בעצם פוחדים מאיזה יציר דמיוני. ואתה מתקן את התפיסה הזאת שלהם על ידי הדמיה. האם אני מבין נכון? חלק מהדברים שאת אומר הם נכונים, וחלקם לא לגמרי מדויקים. כלומר, חלק מהדברים הוא באמת יציר הדמיון של אותו מטופל, אבל חלק אחר הוא משהו שהמטופל חווה בו באיזשהו שלב בעבר שלו. כלומר, חלק ניכר מהמטופלים עברו חוויית ילדות שהייתה להם מאוד קשה, רופא שלא התייחס, שביצע עקירה בכלל בלי לשמוע את המטופל שאומר שזה כואב לו, ואומר לו, אל תדאג, זה יעבור, זה לא כואב לך, זה רק נדמה לך שזה כואב, ולא קיים נדמה לך שכואב. מי שאומר שכואב לו, באמת כואב לו, כי הכאב קיים בראש, לא במקום אחר. ואנחנו צריכים להתייחס לדרישה של המטופל. אבל על אותו חוויה שהייתה לו בעבר, אני יכול להגיד לו, חוויה הזאת שהייתה לך, היא הייתה. בוא נלמד, בוא נלמד אותך, בוא ניתן לך לחוות גם חוויה אחרת, כי באמת היום בטכניקות, גם של ההיפנוזה, גם של ההרדמה שישנה, אפשר להגיע למצב שבו אנחנו יכולים גם לשלוט בכאב שקיים במהלך טיפול. למעשה מה שאתה אומר, באחד התוכניות עסקנו בחוויות טראומטיות. מה שאתה אומר, שגם ברפואת השיניים יש חוויות טראומטיות של התנסות אולי בעייתית עם רופא שיניים בעבר, ויכול להיות שבמצבים האלה אתה משתמש בתסוגה היפנוטית, טכניקה שאתה מחזיר את האדם לחוויה הטראומטית. אני אישית לא משתמש בטכניקה שבה אני מחזיר את האדם לחוויה טראומטית, אבל בהחלט במקרים שבהם הייתה חוויה טראומטית, אני כרופא שיניים, בהכשרה שיש לי, מנסה לתקן את החוויה וליצור לו חוויה נעימה. בשלבים שבהם יש לי היכרות עם המטופל, אני שואל אותו, ויחד איתו מברר את האפשרות שאולי יפנה לפסיכולוג שמתעסק בתחום ההיפנוזה, כדי יחד איתו לבוא ולברר האם יש מקום לבוא ולהתעסק עם אותה חוויה טראומטית. אין לי את הכלים לבוא ולהתמודד עם חוויה טראומטית של מטופל, זה משהו שבתחום הכשרתו וידיעתו של פסיכולוג. אני חושב שהקו הזה הוא באמת שאתה מניח פה הוא מאוד חשוב, מכיוון ששלושה תחומים רפואיים עוסקים בנושא של היפנוזה, תחום של פסיכולוגיה, פסיכותרפיה, פסיכיאטריה, תחום של רפואה ותחום של רפואת השיניים, ולפעמים הקווים מתשתשים ומאוד חשוב באמת להקפיד, והחוק הוא באמת אומר שכל אחד משתמש בהיפנוזה בתחום המומחיות שלו. באיזה תחומים נוספים אתה משתמש בהיפנוזה בכדי להקל או לעזור למטופלים תוך כדי הטיפול הדנטלי? אחד התחומים השכיחים ביותר הוא שליטה על כאב. הרבה מהמטופלים באים ומפחדים מאותה זריקה שקיימת במהלך הלחות, זריקה שהיא באמת כואבת. לגבי אותם, שיש בה פגיעה עצבית ויש בה כאב. הטכניקה המקובלת שאני משתמש בה היא טכניקה שנקראת טכניקת הכפפה הנרדמת, שבטכניקה הזאת אנחנו מרדימים את כף היד, אזור יחסית קל להרדמה אצל המטופל. מה זאת אומרת מרדימים את כף היד? כלומר, נותנים למטופל באמצעות טכניקות שאנחנו מכירים, מלבישים לו כפפה מסוימת דמיונית על היד. והוא לא מרגיש כלום בכף היד? ולאחר שאנחנו מלבישים את אותה כפפה דמיונית, המטופל אומר שהוא לא חווה, והמטופל בא ומדווח שהוא לא חווה כלום. אנחנו גם בודקים את זה על ידי מגע אם הוא לא חווה כלום בכף היד. את אותה תחושה של הרדמה אנחנו מעבירים לאזור השפה, לאזור החניכיים, לאותו אזור שצריך לקבל ללחוש. וברגע שהאזור הזה רדום, אנחנו יכולים לבוא ולהרדים אותו בלי שהמטופל מרגיש את התחושה של הזריקה ודקירה עצמה. עכשיו, אלה המקרים הפשוטים יותר ואלה המקרים השכיחים יותר. אני יכול לבוא ולציין כאן שיש מטופלים או שיש להם רתיעה מוחלטת מזריקה ולא מוכנים לקבל גם לא כאשר אנחנו משתמשים בטכניקה הזאת, או חלק מהמטופלים אלרגיים לחלוטין לחומרי הרדמה, ואז אנחנו מעמיקים את אותה טכניקה ויכולים להרדים גם את אזור השן ואת אזור החניכיים. אני רוצה לציין שבמסגרת הזאת אנחנו גם עושים סתימות, כלומר שחזורים ללא חומרי הרדמה, גם טיפול שורש אפשר לבטא ללא חומר הרדמה, עקירה, ואפילו במסגרת המחלקה ביטענו עקירה כירורגית ללא שימוש בחומרי הרדמה בכלל, תוך ביצוע כל מה שהעקירה הכירורגית כרוכה בכך. למעשה מה שאתה אומר שבעזרת היפנוזה אפשר לעזור למטופלים שאחרת היו סובלים מאוד מכאב, כי הם לא יכולים לקבל חומרי לחוש. אמת, האופציה שעומדת בפני מטופל שלא יכול לקבל חומרי לחוש, היא או כל טיפול בהרדמה כללית, או ביצוע טיפולים באמצעות ההיפנוזה. לאותה קבוצה אנחנו יכולים לעזור, היא מצומצמת, אבל יכולים לעזור לה בצורה נהדרת. בוא נתקף מעט בתחום של כאב וטיפול בעזרת היפנוזה בתחום של כאב, כי זה באמת תחום מאוד מרתק. רוב האנשים אומרים, איך אפשר לא לחוש כאב? במיוחד כאב שיניים. כאב שיניים זה הכאב הכי חזק שרוב האנשים מדווחים עליו. אז איך אפשר לא לחוש כאב באמצעות היפנוזה?
אני, על מנת להבין איך אפשר לו לחוש כאב באמצעות היפנוזה, צריך להבין שכאב הוא לא רק אותה תחושה שקיימת באותו מעבר עצבי שנוצר כתוצאה מתקירה או מגע של משהו חיצוני ברקמות הפנימיות של הגוף. כאב הוא בעצם גם הפענוח של אותו בן אדם למצב שקיים. ואם אנחנו מצליחים לבוא ולשלוט באותו פענוח, אם אנחנו מצליחים לבוא ולתת לבן אדם להגיד שבאותו זמן הוא יחוש משהו אחר, באותו זמן הוא יוכל להרדים את אותו אזור שצריך לעבור טיפול, אנחנו גם נוכל לבוא ולשלוט בכאב שלו. אולי הדוגמה הטובה ביותר בלהעביר את ההבנה כמה ניתן לשלוט בכאב, היא אותם אנשים שנפצעים בזמן קרב ובזמן מלחמה, ובכל אופן לא מרגישים בכלל את הכאב, כי הגוף שלהם מגויס למשהו אחר. אז לבן אדם שנמצא תחת היפנוזה, ורוצה לבוא ולקבל את הטיפול בהיפנוזה, הוא מגויס באותו רגע לחשוב על משהו אחר, ולקבל משהו אחר, ולא לחוות את החוויה של הכאב. למעשה אתה מגייס את האדם הזה לא להתמקד בתחושת הכאב, ולמעשה הוא לכאורה לא חש אותו. אם כי כזכור לי, ישנם מחקרים שמראים שיש תגובתיות, הוא מבחין בכאב, רק הוא לא מדווח על כאב. נכון, כל מה שאתה אומר הוא מדויק. הבן אדם יכול להיות בניסויים שבוצעו בבעלי חיים, יש באמת תחושה מסוימת של מעבר עצבי ושל כאב בכל מקרה, אבל אצל האנשים מה שחשוב לנו זה בעצם, אנשים. אני אומר, גם, אני אומר כן, גם אצל האנשים, אבל אצל האדם מה שחשוב לנו זה בעצם הדיווח הסובייקטיבי של אותו אדם, ואם האדם בדיווח בא ואומר שהוא לא חש כאב במהלך הטיפול, זה מבחינתנו הקריטריון. יכול להיות שהוא חש משהו, אבל הוא לא מפרש אותו כמצוקה או כמשהו שמפריע לו. בוודאות, הוא חש משהו, אבל לא מפרש אותו כמצוקה. אבל אני חייב להרחיב ולהגיד שהטיפול ברפואת שיניים בהיפנוזה לא מוגבל רק לתחום הכאב. אוקיי, איזה תחומים נוספים? הוא גם מתפרס לתחומים נוספים. יש תחום של ברוקסיזם, של חריקת... מה זה? בכמה מילים אתה יכול? כן, ברוקסיזם זה מצב שבו קיימת חריקת שיניים, שחריקת השיניים יכולה להיות או לילית או יומית. חריקת השיניים הלילית מתוארת כאיזושהי פרפונקציה, כלומר כהפרעת שינה, וחריקת שיניים יומית היא בדרך כלל ביטוי למתח נפשי מאוד מאוד גדול. הברוקסיזם הרבה פעמים מלווה גם בכאבי פנים, כאשר בשני התחומים אפשר לבוא ולעבוד. בשחיקת שיניים גם, בשחיקת כן. בשחיקת שיניים, אני אומר. קודם כל, כדאי שבן אדם ששוחק שיניים ויש, הדבר, ויש לו את התופעה של הברוקסיזם, או שמישהו מבני המשפחה מדווח על כך שיפנה לרופא שיניים שמתעסק בתחום, על מנת לבדוק שאין פגיעה במשנן. הדרך המקובלת... פגיעה ב? במשנן, בשיניים עצמם, שאין שחיקה שלהם, ערס שלהם. בשלב, הדרך הטיפולית המקובלת ביותר נכון להיום היא הרכבה של סד לילה, כלומר איזשהו מכשיר שמניחים בתוך הפה. חלק ניכר מהמטופלים, מאוד לא נוח. בדיוק ככה. חלק ניכר מהמטופלים, זה באמת עוזר, אבל אומרים שזה מאוד לא נוח להם, שהם לא רוצים להניח את זה בתוך הפה, ולא מסוגלים להיות אחד איתו. פה נכנסת ההיפנוזה לשימוש. ההיפנוזה יכולה לבוא ולהיכנס על ידי תיאור בדמיון של אותו דבר שאתה בא ואתה מרכיב אותו, ותרגול של זה במהלך הלילה. ובמהלך היום, ויחד עם זה הבן אדם הולך לישון ומדווח שבמהלך הלילה הוא ירגיש נוח יותר ולא יתעורר במהלך הלילה. למה זה יכול לגרום? זה מרפא את השרירים למעשה? נעשה מחקר, אני פה חייב להגיד שנעשה מחקר באוניברסיטת תל אביב בשיתוף פרופסור אלי ודוקטור וינוקור, שלקח קבוצה של מטופלים שסובלים מכאבי פנים. לחלק מהקבוצה של אנשים לא בוצע כלל טיפול, לקבוצה של אנשים בוצע טיפול יחד עם הרפאיה, לקבוצה של אנשים ניתן הסעד. הקבוצה שדיווחה באופן סובייקטיבי להפחתה הגדולה ביותר בכאב, היא אותה קבוצה שבוצעה להם טיפול בהיפנוזה. כלומר, היא חשה את התחושה הטובה ביותר. כלומר, היפנוזה יכולה, אנחנו לא יודעים עד כמה היא פיזית הפחיתה את הברוקסיזם, אבל בתחושה הסובייקטיבית של המטופל, חלה הפחתה משמעותית בכאבים שהיו להם בפנים. עכשיו אנחנו משתמשים, אמרתי, או בתחושה של דמיון, או מטופל שבא עם כאבי פנים, אני אומר לו שהשרירים צריכים להיות במצב מנוחה, כמו למשל קפיץ של עט. שצריך להיות במצב של מנוחה, שאם הפה פתוח מדי, הקפיץ של העת נמתח, והוא לא צריך להיות מתוח. אם הוא מקובץ מדי, גם הקפיץ של העת לא רוצה להיות במצב הזה, הוא רוצה להיות במצב הכי רפוי והכי נינוח, בדיוק כמו שהשרירים שלך רוצים להיות. כמובן, אני חושב שכמו שיארת לפני כמה שאלות, גם במקרה הזה, אם מדובר בנוסף לברוקסיזם, למתח נפשי שמלווה את אותו אדם, חשוב להפנות אותו לאיש מקצוע מתאים בתחום של בריאות הנפש, ולהפך, אנחנו באמת כשנתקלים בקליניקה, אנחנו, אני מתכוון פסיכותרפיסטים, כשנתקלים בקליניקה לאדם שיש לו מתח נפשי, שמתבטא בברוקסיזם, אנחנו כמובן גם מפנים אותו לרופא שיניים, שיבדוק
את כל מה שהוא צריך לבדוק. אני מסכים איתך. כאשר אנחנו רואים שהבעיה היא במתח הנפשי, ובהרבה מקרים מדובר במתח נפשי שמביא להידוק שיניים ביום, מעבר לתרגילים התנהגותיים כמו הנחת הלשון קדימה, אנחנו ממליצים לבוא ולפנות לטיפול אצל רופא, פסיכולוג. אני חייב להגיד שהרבה, לפעמים למטופלים קשה לבוא ולקבל את הפניה הזאת, אבל ההמלצה שלנו היא קיימת באופן מאוד גורף. כן, לנו זה קצת יותר קל, בדרך כלל אם אין פוביה מרופא שיניים, יותר קל לנו להפנות לרופא שיניים. אני מבין שיש גם אופנים נוספים מאוד מרתקים אותי כשאני שומע עליהם, כמו למשל הנושא של דימום מוגבר או הפחתת דימום תוך כדי ביצוע של ניתוח, או נושא של בליה מוגברת שיכולה להפריע לטיפולים. אני אשמח אם תרחיב בתחומים בדיוק, האלה. אני אגע קודם כל בתחום של נושא של בליה מוגברת שאתה אמרת, שנקרא בשפה שלנו גגרפלקס או רפלקס הכרה מוגבר. שהרפלקס הזה בעצם מביא אנשים למצב שבו הם או לא יכולים להרכיב תותבות, או שהם לא יכולים לבוא ולקבל טיפול שיניים, בעיקר באזורים אחוריים של חלל הפה. עכשיו, אנשים האלה הרבה פעמים... עכשיו אני מבין למה אני כל פעם רוצה להגיד כשמטפלים. לא, אבל הרבה פעמים המטופלים האלה באים ואומרים, תשמע, אין לי שום בעיה לבוא ולעבור טיפול שיניים, הבעיה היא שאני מקיא במהלך הטיפול. עכשיו, הרבה פעמים הביטוי הזה של הרצון להקיא במהלך הטיפול הוא איזשהו ביטוי לחרדה שהמטופל אפילו לא מודע לה. המטופל בא ואומר שאין לו שום בעיה לקבל את הטיפול, אבל בעצם יש כאן... זה לא איזשהו גירוי פיזי? זה לא איזה עצב שם ש... מגרה את ה... לא, כשאנחנו משואלים את המטופלים, האם אתם יכולים לבוא ולאכול גלידה, הם אומרים שאין להם בעיה, לשתות מרק אחד עם כף, אין להם בעיה, לאכול שוק של אוף, אין להם בעיה. מתי מתחילה הבעיה? בכל מה שקשור לרפואת שיניים, תחצוח שיניים, הכנסת סרט צילום, מגע של המחדירים והדברים בתוך הלל הפה. אז יש פה חרדה שמפריע. אני אומר, והמקום כאן הוא לבוא ולתת להם בעצם גם תרגול מעשי על ידי הכנסה של דברים שהם מכירים יותר, בהתחלה סוכריות, אחר כך, למשל, גולות אנחנו נותנים להם להכניס לתוך חלל הפה. הכל נעשה תחת הרפיה. כלומר, כשהמטופל יכול ולהרגיש במקום בטוח יותר, באיזשהו אי או מקום שהוא מרגיש אליו משוייך ובטוח, ואז הוא מוכן לבוא ולקבל גם את אותן טכניקות שבהם אנחנו מלמדים אותו לבוא ולקבל. אנחנו מניחים לו כף קטנה בהתחלה בחלל הפה, אחר כך כף גדולה יותר. אם הוא אומר שהוא לא יכול להשתמש בחומר עמידה, כי החומר זר לו, אז אחד המטופלים למשל אמר, אוקיי, אני אקח עם משהו שאני כן רגיל אליו, הוא יצליח לקחת מידה עם גבינה צהובה שהוא התיך, במקום לבוא ולהשתמש באותו חומר מידה. זה רק נותן לנו להבין עד כמה הפחד או החשש או הרפלקס הזה מקושר למשהו ששייך לרפואת השיניים. אבל אני מבין שבאמת כשאתה מכניס או עוזר לאדם להיכנס למצב היפנוטי, הגגרפלקס הוא פוחת בצורה משמעותית. הוא פוחת עד כדי פוסק. אני מצליח להגיע למטופלים, אם זה מדובר על טיפול שיניים, להגיע למצב שבו אני יכול לבטל להם את כל הטיפול, כאשר פעם אחת הם לא באים ומפריעים לי, שהם לא מצליחים לבלוע כל שנייה את הרוק, או כל שנייה לדחוף את המכשירים החוצה. נקודה הזו הראשונה שהעלית, הנקודה השנייה שדיברת על שליטה בדימום, אם אתה רוצה שאני אתייחס כן, לזה בהחלט. עכשיו. כן, בהחלט. אני אפשר באמצעות היפנוזה לשלוט על תהליכים פיזיולוגיים שקיימים בגוף בכלל, וביניהם... זה ממש מרתק העניין הזה. זאת אומרת, תוך כדי ביצוע של ניתוח בחלל הפה, אתה יכול להפחיד באמצעות היפנוזה את הדימום, את מידת הדימום? התשובה היא באופן חד משמעי כן. לעתים, באחד המקרים הראשונים, גם הפחדתי את הדימום, עד שנוצר אפילו מצב שבו הריפוי לא היה מספיק טוב, מכיוון שלא היה מספיק דימום. כלומר, לכלי הזה של היפנוזה יש יכולת לבוא ולשלוט בכמות הדימום גם במהלך הטיפול וגם לאחריו. מטופלים שעוברים טיפול של כירורגי תחת היפנוזה, הם מדווחים שכמות הדימום וכמות הסיבוכים שיהיו לאחרי הטיפול שאפו לאפס, הם לא נזקקו ללקיחת... זאת נקודה מאוד מעניינת, ובאמת רציתי להעלות אותה, כי ממה שאני יודע, באמת תקופת ההחלמה לאחר הניתוח, אם הוא נעשה במצב היפנוטי, וכמות הסיבוכים, הם פוחתים. אתה צודק באופן חד משמעי, מטופלים שעברו טיפול בהיפנוזה, דיווחו, אני מדבר על זה כקייס ריפורט, לא כמחקר שנעשה שיש עליו איזשהו ביסוס מדעי, אבל מדווחים שהם עברו את התקופה לאחר מכן בצורה קלה, הם למחרת היו בעבודה, לא דיווחו על אותה נפיחות שמטופלים מדווחים הרבה פעמים, לא על אותו כאב, לא על אותו צורך בהחלפת פדים שבהם יש דימום לאחר מכן. היכולת שלהם לבוא ולשלוט בעצם באמצעות הטכניקות ההיפנוטיות שלימדנו אותם בכאב שנוצר, היא מוגברת. היכולת של הגוף לבוא וליצור ריפוי של האזור הוא מוגבר, ולא בכדי חכמנו אמרו שגוף ונפש ביחידה אחת, הם גוף בריא בנפש בריאה.
אוקיי, האם אפשר להשתמש בהיפנוזה בשילוב עם תרופות נוספות תוך כדי העבודה הדנטלית? ברפואת שיניים אנחנו משתמשים הרבה פעמים בהיפנוזה בשילוב עם גז הצחוק. גז הצחוק הוא בעצם איזשהו תערובת של חנקן יחד עם חמצן, שאותה שואף המטופל, ובמינון נכון נתון לו תחושה של רוגע, קצת של הרגשה כמו שאדם מרגיש אחרי שהוא משתקר בצורה קלה, ותוך כדי השימוש בגז צחוק, אנחנו יכולים לבוא ולהגביר ולהעצים את אותה תחושה של הרפאיה של רוגע של המטופל. עכשיו, אני חשוב כאן להדגיש שלחלק מהמטופלים מתאים רק להשתמש בגז צחוק, לחלק מתאים שימוש גז צחוק יחד עם היפנוזה. איך אתה מבחין? הדרך הטובה ביותר היא להבחין עד כמה המטופל זקוק לשליטה. אם המטופל זקוק להרבה שליטה, היפנוזה זה הכלי שמתאים בו. כי בגז צחוק יש לנו איזושהי תחושה מסוימת של איבוד שליטה, של איבוד של מה שקורה מסביב. בעוד שבהיפנוזה אנחנו נותנים את מקסימום כלי השליטה בידי האדם. זו נקודה מאוד מעניינת, כי הרבה מאוד אנשים כשמגיעים לטיפול בהיפנוזה בכל מיני אופנים שלה, אחד החששות שלהם זה לאבד שליטה דווקא בהיפנוזה. אז הפגישה הראשונה או המשפט הראשון שאני מסביר למטופל על מה זה היפנוזה אצלי. היפנוזה, אני אומר לו, זה בעצם מתן מקסימום השליטה אצלך. יש לך את האפשרות לבוא ולשלוט בגוף שלך, להחליט כמה הגוף שלך יחוש את הכאב, עד כמה אתה תצליח להרדים את הגוף שלך, ועד כמה הגוף שלך ניתן להגיע להרפיה. אני אתן לך את הכלים לבוא ולהשתמש בזה, אבל אתה הוא זה שתבוא ותבצע, אתה הוא זה שמחליט מתי אתה נכנס, אתה הוא זה שמחליט מתי הוא יוצא. וזה אדם שחשובה לו השליטה, וככל שיש לו יותר יכולת שליטה בגוף שלו, ככה היכולת שלי להכניס אותו למצב היפנוטי היא גבוהה יותר. אז הצחוק במקרים אלה פחות מתאים. כשמדברים על דברים מעניינים, הזמן רץ מהר. אנחנו לקראת סיום, והייתי רוצה לבקש ממך לתת איזשהו סיכום במשפט או שניים של מה שדיברנו על השימוש של היפנוזה ברפואת שיניים. אז חשוב לי להגיד שלהיפנוזה יש הרבה שימושים ברפואת שיניים, החל מהפחתה של חרדה אצל מטופלים, דרך שליטה בכאב וטיפול בכאבים שקשורים לכאבי פנים. לאותם מטופלים שחוששים, חשוב לדעת לא לפנות ישר לטיפול בהרדמה כללית, בלי לשלב גם טכניקות נוספות שיאפשרו להם בהמשך לקבל טיפול באופן שוטף במרפאת שיניים. זה בכמה מילים הסיכום של הדברים. אני בסוגריים גם הייתי רוצה להגיד שקיימת באוניברסיטת תל אביב, בבית הספר רפואת שיניים, יחידה שעוסקת בתחום של טיפול בהיפנוזה, ומי שיפנה לאולפן יוכל לקבל את הפרטים כיצד אפשר להגיע ולטפל. אוקיי, תודה רבה לך דוקטור ניר עוזיאל שהכנסת אותנו לחדרו של רופא שיניים שמשתמש בהיפנוזה ועזרת לנו להבין בעצם מה לרופא שיניים ולהיפנוזה. ותודה רבה לכם הצופים שליוויתם אותנו בשיחה המרתקת הזאת שבה למדנו הרבה מאוד דברים על איך היפנוזה משתלבת ברפואת השיניים. ואם יש לכם שאלות נוספות בנושא הזה או בנושאים אחרים, אתם יכולים לכתוב לנו לאגודה הישראלית להיפנוזה, למייל, ואנחנו נענה לכם, נקשר אתכם עם המומחים הטובים ביותר שלנו. שלום.